השעה 7, אז אנחנו נתחיל. שלום לכל מי שנמצא פה איתנו. אנחנו נתרגל עכשיו צ'יקונג לחצי שעה. מה זה צ'יקונג? צ'יקונג זה תנועה שבעצם התפתחה בסין במשך אלפי שנים, והמטרה שלה היא גם לחזק, גם לתמוך בתהליכים רפואיים, ובמקום של המפגש שלנו היום, בעיקר להרגיע, לבסט. צ'י זו אנרגיה, זו תנועה, וקונג זה מיומנות. אז צ'יקונג זו מיומנות, הנעת אנרגיית החיים. הסינים מדברים על זה שיש לנו עוד רובד שקיים בגוף, שהוא רובד של אנרגיה, של תנועה, של צ'י. הוא בלתי נראה, אבל הוא מאוד מאוד מורגש. אז בואו שנייה כולנו, אני מזמינה אתכם, אנחנו נתרגל בישיבה ובעמידה, נתחיל בישיבה, נעבור לעמידה, נסיים בסוף בישיבה. במהלך השיעור אני לא אוכל לענות לשאלות, אבל אחרי השיעור אתם ממש מוזמנים לשאול בצ'אט, ואני מאוד מאוד אשמח להסביר ולענות לכל דבר. אני בעל רז, אני ראש תחום הצ'יקונג במכבי טיווי, ובואו נעצום את העיניים, נניח יד אחת על בית החזה ויד אחת על הבטן, ניקח נשימה עמוקה, שאיפה ונשיפה, ונשים לב מה קורה בגוף שלנו, איך אנחנו מרגישים בתוך הגוף, לאיזה עומק הנשימות שלנו מגיעות, שטחיות יותר, עמוקות יותר, איזה תחושות עולות לנו בתוך הגוף. כשאנחנו מתרגלים צ'יגונג, אנחנו חוזרים שוב ושוב אל התחושות שיש לנו בתוך הגוף. במקום להיות עסוקים במחשבות, אנחנו חוזרים שוב ושוב לאיך זה מרגיש בתוך הגוף. אז בואו נשפשף את הכפות ידיים שלנו אחת בשנייה, ונניח את הקריות הגדולות על גלגלי העין שלנו, נרגיש את החמימות של כפות הידיים מפעפעת לתוך גלגלי העין, וניתן לגלגלי העין שלנו להירגע. אנחנו כולנו, העיניים של כולנו עייפות מצפייה במסכים, אז בואו ניתן להם, נרגיש את החמימות ואת הרכות של כפות הידיים, ונפנה את המבט פנימה, ונרגיש איך גלגלי העין שלנו מתרככים ומתמוססים פנימה. אנחנו מתבוננים פנימה לתוך הגוף, תוך התחושות שעולות, ואז נשחרר את הידיים, ועם קצות האצבעות נצייר מעגלים על ארובות העין לכיוון אחד, ואז לכיוון השני. ניקח את העמות שלנו ונכניס אותם לנקודה הפנימית והעמוקה ביותר בעיניים, ונלחץ בעדינות, כאילו שאנחנו שולחים קרניים של אור לתוך מרכז הראש, ונרפה. נלחץ ונרפה. בצ'יקונג אנחנו עובדים הרבה עם ויזואליזציה. לוחצים וממש מדמים את האצבעות שלנו כמו קרניים של אור, שמתפשט לתוך הראש מאוד ברכות ובעדינות, ומרפים. ועכשיו ניקח את האצבעות שלנו אל המצח, אל מרכז המצח, ונפתח את המצח. אנחנו מחליקים את המצח, משחררים את עצמנו בזמן הקרוב מכל המחשבות והטרדות. ממש תרגישו איך ההחלקה הזאת משחררת את המחשבות תחת אותנו. ואז עם קצות האצבעות על הרקות שלנו, נצייר מעגלים
לכיוון אחד, לכיוון שני. ניקח את האצבעות המורות שלנו משני צידי האף ונשפשף בעדינות. ונחליק על כפל החיוך שלנו מהאף ליד הנחיריים, וגם פה אנחנו לוחצים ומרפים, לוחצים ומרפים, לוחצים ומרפים. ניקח את אצבעות האמה שלנו, נניח אותם בין האף לפה, נלחץ ונרפה, נלחץ ונרפה, נלחץ ונרפה, ועל הסנטר, נלחץ, נרפה, נלחץ, נרפה, נלחץ, נרפה. נעשה מעגלים עדינים על הלסתות שלנו, נתקדם לכיוון המפגש של הלסתות, ובואו נחפש ככה, תוך כדי תנועות מעגליות, את המפגש של הלסת העליונה והלסת התחתונה, במיוחד עכשיו, אבל אצל כולנו זה מקום שצובר הרבה מאוד מתח. אז כשאנחנו נוגעים פה, אנחנו יכולים ממש לחוש איזשהו סוג של כאב כזה. אז בואו נניח את אצבעות האמה שלנו משני הצדדים, במקום שבאמת הכי כואב לנו, ונדמה את קצות האצבעות שלנו עוד פעם, כמו קרניים של אור, ואנחנו לוחצים ומרגישים את, את הכאב, את המתח מתמוסס. אנחנו לא לוחצים חזק, אם אנחנו לוחצים חזק מדי, אז זה מתכווץ. אנחנו רוצים למצוא את מידת הלחץ שאנחנו יכולים לחוש איתה שהאזור הזה נפתח, והלסת התחתונה יכולה לשקוע למטה. נרפה. נלחץ בעדינות. נרפה. אנחנו מתחילים בישיבה ואחר כך נעבור לעמידה. נלחץ. נרפה. עכשיו בואו נלך אל האוזניים שלנו, אל שתי האוזניים. אנחנו מושכים את התנוך למטה, אחורה, למעלה. למטה, אחורה, למעלה. למטה, אחורה, למעלה. לוקחים את האצבעות, כמו וי, והם משפשפים משני צידי האוזן, ושתי האוזניים במקביל, כן? מהר? ועוזבים. בואו נעצום את העיניים ונשים לב איך אנחנו מרגישים עכשיו בפנים שלנו, בעיניים, בלחיים, בלסתות. איזה הרגשה יש לנו בגוף? אנחנו חוזרים שוב ושוב אל ההרגשה. בואו ניקח עוד פעם נשימה עמוקה, נשים לב איך זה מרגיש. אנחנו ממשיכים עכשיו להאיר, אנחנו עם קצות האצבעות תופחים על הקודקוד, ועל המצח עולים ויורדים מהגבות לקו השיער. על הרקות. על המפגש של הלסתות, איפה שקודם לחצנו, ושימו לב להדהוד הזה של התחושה. נרד על הלסת התחתונה לכיוון הסנטר, נעלה חזרה. כל הזמן נשים לב איך זה מרגיש. ואנחנו הולכים עכשיו לחלק האחורי של העורף. עולים ויורדים על הגולגולת. ועכשיו אנחנו שמים שלוש אצבעות. אחת במעבר שבין הגולגולת לצוואר, אחת על הגולגולת ואחת על הצוואר ביחד ולכיוון האוזניים. ושימו לב כל הזמן איך זה מרגיש התפיחה הזאת, לאן היא מהדהדת, איך אנחנו חשים אותה, איפה אנחנו חשים אותה.
ואז אנחנו יורדים במורד הצוואר, עולים ויורדים. ועל הכתפיים, המון מתח יש לנו בכתפיים, בשכמות, בטח הזה. ועם כל כף היד על בטח הזה. נשחרר את הידיים, ועכשיו אנחנו מפנים את הראש לצד ימין שלכם, לוקחים את יד ימין ותופכים איתה על הכתף. לוקחים את יד שמאל ושמים עליה, ועכשיו אנחנו סוחטים את כל האזור הזה, את כל המקום שיש לנו בו כל כך הרבה מתח, אל בטח הזה, ומשחררים. ויד שמאל. יד ימין, מבט לשמאל, וסוחטים את כל מה שכואב, משחררים אל בטח הזה, ועוזים. ופעם שנייה, לצד ימין, סוחטים ומרפים, ולשמאל, סוחטים ומרפים. ונעבור לעמידה עכשיו. נעבור לעמידה ונמשיך בתפיחות על בית החזה. נשים לב איך זה מרגיש. ובואו נעשה את זה לאט יותר. ואנחנו ממש רוצים לעבוד עם היד בצורה כזאת. ועוד פעם, לאן זה מהדהד? איך זה מרגיש? אנחנו בצ'יקונג עובדים בצורה שנעימה לנו, זה לא צריך להיות חזק מדי. ועכשיו ניקח את יד ימין, ואנחנו יורדים עם התפיחות האלה לאורך הזרוע. מרפק מבפנים. אמה. שורש כף יד. כף יד, גב כף היד, שורש כף היד, אמה, מרפק, זרוע, ואנחנו עכשיו בתוך בית השכי, ושימו לב לאן זה מהדהד, איפה אנחנו מרגישים את זה. ועוד פעם נגלוש במורד היד, כף היד, נעלה, ואנחנו עוברים אל הצד השני, על הזרוע, מרפק, אמה, שורש כף יד, כף היד, גב כף היד, שורש כף יד, אמה, מרפק, זרוע, ובתוך בית השכי. בתוך בית השכי, אתם יודעים שאצל הסינים יש מסלולים של מרידיאנים, בתוך בית השכי יש את נקודה מספר אחת של המרידיאן של הלב, אנחנו מעוררים אותו, הלב שלנו עבר הרבה בימים האחרונים, אנחנו רוצים לפתוח אותו. כשהכל פתוח וזורם יותר, יש לנו יכולת להתמודד בצורה קלה יותר עם מה שקורה. ועל הזרוע, מרפק, כף היד, גב כף היד, ועל בטח הזה, תפח. ומבטח הזה אנחנו יורדים עד למסעות ועולים. יורדים. עולים. יורדים בצדדים. על מפרקי הירך. על הישבנים. גב תחתון.
ישבנים, ואנחנו יורדים מאחורה ירחיים, ברכיים, שוקיים, קרסוליים, כפות רגליים, ועולים מלפנים, מבפנים, שוקיים, ברכיים, ירחיים, מפסעות, ומפרקי הירך, ואנחנו יורדים לאורך צידי הגוף, ירחיים, ברכיים, שוקיים, קרסוליים, כפות רגליים, בואו נתפח קצת על כפות הרגליים, קרסוליים, שוקיים, ברכיים, ירחיים, מפסעות, ונתפח על הבטן כמו טוף גדול. ונשחרר. ונשים יד אחת על הבית חזה, יד אחת על הבטן, וניקח שאיפה עמוקה. ונשים לב איך אנחנו מרגישים עכשיו בתוך הגוף. לאן הנשימה מגיעה? איזה תחושות עולות מתוך הגוף? יש מקומות שאני מרגישה בהם נעים יותר. יש אולי מקומות שפחות. ואנחנו חוזרים שוב ושוב להקשבה לגוף, לנוכחות בגוף. משחררים את המחשבות. ובואו נשחרר את הידיים עכשיו לצידי הגוף. ואנחנו מתחילים לנוע קצת. מצד לצד, אנחנו דוחפים את כפות הרגליים אל האדמה, ולאט לאט מסתובבים. לצד ימין שלכם, אני עושה במראה אליכם, כן? לצד ימין מרגישים את התנועה עולה בתוך עמוד השדרה, ואז חוזרים אל המרכז, ומסתובבים לצד ימין, לצד שמאל. ואנחנו ממש רוצים לחוש את התנועה עולה בתוך הציר של עמוד השדרה. ולימין, כפות הרגליים כל הזמן בדריכה מלאה עם הרצפה, עם האדמה. והתנועה עולה בתוך הציר של עמוד השדרה שלנו. ולצד שני. ולאט לאט אנחנו מגבירים את הקצב. ונעים על הציר מצד לצד הידיים שלנו. ארוכות, משוחררות, רפויות. בואו נשים את תשומת הלב בכפות הידיים שלנו שנייה, ונשים לב להרגשה בכפות הידיים, באצבעות, במרפקים. טפחנו עכשיו על הגוף, אולי הידיים שלנו קצת התעייפו, אז אנחנו רוצים לתת להם להשתחרר, ממש להרגיש את המפרקים של האצבעות נפתחים, מתארכים. ועכשיו אנחנו טופחים על הטבור ובגב מול הטבור. אז האגן, זה אזור שהוא מאוד מאוד חשוב, זה הבסיס שלנו. בסיס של הגוף שלנו, גם מבחינת, זה המקום שכל הגוף בעצם עומד עליו, ובהסתכלות של הסינים, פה בעצם נמצאת התמצית שלנו, החיוניות שלנו. עוד פעם, כל מה שאירה בימים האחרונים הוא מאוד מאוד מחלה, והצ'יקונג זה דרך מצוינת להזין. אז בואו נשים לב לתפיחות האלה שלנו, לאן הן מגיעות. מהטבור אל הגב, מהגב אל הטבור, וניתן לכל תשומת הלב שלנו להרפות ולהתרחב לתוך האזור הזה של האגן, של הגב התחתון. ותוך כדי זה שאנחנו עושים את זה, אנחנו רוצים לתת גם לחיוך מאוד עדין להתפשט על הפנים שלנו. ונשחרר את הידיים, נעשה עוד כמה תנועות כשהידיים משוחררות, ולאט לאט נעצור. ניקח נשימה עמוקה ונשים לב איך אנחנו מרגישים עכשיו בתוך הגוף.
ראש, פנים, צוואר, גרון, בית חזה, ידיים לכל אורכן, עד לקצות הבעונות, עד לקצות האצבעות, הבטן, האיברים הפנימיים, האגן, הרגליים לכל אורכן, עד לקצות הבעונות. כל אחת, כל אחד, לוקח נשימה עמוקה, ושם לב להרגשה בתוך הגוף. ועכשיו אנחנו נצייר שמיניות עם האגן שלנו. אנחנו מעבירים את המשקל לצד ימין שלכם אל הבעונות של הרגליים. כן. אל הבעונות של הרגליים, ומעבירים את המשקל אחורה אל העקב, ואז באלכסון ודרך המרכז אנחנו עוברים אל רגל שמאל, אל הבעונות, אחורה אל העקב ודרך המרכז אל הרגל השנייה. כן, אז קחו לעצמכם כמה זמן ככה כדי ממש לחוש את הקואורדינציה הזאת. אנחנו מציירים שמיניות. כל פעם אנחנו עוברים, מעבירים משקל מרגל לרגל והולכים מהבעונות אל העקב, ואז באלכסון אל הבעונות של הרגל השנייה, אל העקב ובאלכסון. וככה קחו לעצמכם זמן עד שהקואורדינציה, ככה אתם מרגישים איתה יותר נינוחים עם התנועה הזאתי, ואז לאט לאט תעצמו את העיניים ותנו לעצמכם לנוע בתוך השמינייה הזאת. ושימו לב למשקל שהולך מהבעונות אל העקבים כל פעם. וכשהמשקל הולך מהבעונות אל העקבים, המשקל גם עובר מהחלק הקדמי של האגן אל החלק האחורי, מהמפסעות אל הישבנים, שימו לב לזה. ושימו לב לתנועה גם בכתפיים. מקדימה לאחורה, בעצם השמינייה הזאת שאנחנו מציירים עם האגן היא מהדהדת לכל הגוף. שימו לב לקצב שאתם נעים בו, אנחנו רוצים לנוע בקצב אחיד, קצב שנעים לכם, יכול להיות שנעים לכם לעשות משהו כזה נורא נורא מהיר, יכול להיות שנעים לכם לנוע מאוד מאוד לאט, אז תנסו להקשיב ולראות מה הגוף שלכם מבקש, איזו תנועה, כמה שיותר רך, כמה שיותר זורם, כמה שיותר נוכח בתחושות. כשאנחנו נוכחים בתחושות, אנחנו יכולים לשים לב לזה שהן משתנות כל הזמן. אנחנו עוברים דרך מקומות שנעים לנו בהם, דרך מקומות שפחות נעים לנו בהם. ואני מזמינה אתכם עכשיו לשים לב גם למרכז של הגוף שדרכו אנחנו עוברים כל פעם. זה איזשהו אזור כזה שהוא פחות מוחשי מהרגליים, מהאגן, מהכתפיים, אבל אנחנו בעצם עוברים דרך איזשהו מרחב, חסר צורה, בתוך האגן שלנו. זה הצ'י שאנחנו מדברים עליו בעצם, זאת התחושה שלו. התחושה שלו היא מאוד מאוד משתנה כל הזמן. ומי שהקואורדינציה קשה לו, יכול פשוט לעזוב את זה ולעשות את מה שהוא יכול. בלי לנסות, בלי להילחם, רק להירגע ולאט לאט זה בא. אחד הדברים המשמעותיים בצ'יקונג זה החזרתיות. אנחנו חוזרים על הדברים ולאט לאט הקואורדינציה מתפתחת, בגלל זה זה גם מאוד מאוד טוב לשיווי משקל. שיווי משקל גם במובן הפיזי וגם במובן הרגשי, המרכז, הסנטר. אז שימו לב למרכז הזה, בתוך האגן, שהתנועה עוברת דרכו כל הזמן. ולאט לאט ניתן לתנועה לייצר. נעמוד.
נשים לב איך אנחנו מרגישים עכשיו בתוך הגוף, ראש, פנים, צוואר, גרון, בית חזה, זרועות לכל אורכן עד לקצות האצבעות, בטן, איברים פנימיים, אגן, רגליים לכל אורכן עד לקצות הבעונות. איך אני מרגישה בתוך הגוף, בתוך הבית. הגוף הוא הבית שלנו, מלווה אותנו מהרגע שאנחנו נולדים ועד מותנו. בדרך כלל אנחנו רגילים לשים לב אליו כשמשהו לא נעים לנו. בצ'יקונג אנחנו מתוודעים גם אל דברים שהם נעימים יותר. אז איך אתם מרגישים עכשיו בגוף? ואנחנו נעבור לישיבה. לסיום, נשאר לנו ממש עוד 5 דקות, פחות אפילו. אנחנו ניקח עכשיו כדור של אור, ונחזיק אותו בין הידיים שלנו. כל אחד יכול לשים את הכדור, ותמצאו ככה את המקום שנוח לכם להחזיק את הידיים. כן? יש אנשים שנוח להם יותר למטה, יש יותר למעלה, זה לא משנה. איפה שנעים ונוח לכם. ואפשר לעצום את העיניים, וממש לדמות ולראות את הכדור של האור הזה, שאנחנו מחזיקים בין הידיים שלנו. ונרגיש איך הכפות ידיים שלנו מתמוססות לתוכו. האצבעות, הכל נהיה רך יותר, אוורירי יותר. ועכשיו מהמרפקים אנחנו מושכים את כפות הידיים ופותחים את הכדור הזה של האור. אז הוא נהיה אוורירי יותר, קליל יותר, הוא מתפשט. ואז אנחנו מקרבים את כפות הידיים והכדור נהיה מרוכז יותר. פותחים את הכדור ונותנים לכדור לגדול. מעבר לידיים שלנו לתוך החדר, מעבר לחדר, נרגיש איך הכדור גדל וגדל אל קצות היקום, אל השמיים, אל הארץ, אל כל מרחבי היקום. וכשאנחנו מקרבים את כפות הידיים שלנו, הכדור נאסף. אנחנו שמים את תשומת הלב שלנו בין כפות הידיים, ועוד ועוד מרחב נאסף פנימה. פתיחה, מניחים את תשומת הלב שלנו הרחק, הרחק בשמיים, באדמה, לפנים, לאחור, וגם הכדור שלנו גדל וגדל, הוא גדל כך מעצמו. אנחנו רק צריכים להניח את תשומת הלב הרחק, הרחק, והכדור גדל. ואז אנחנו מקרבים את כפות הידיים ועושים עוד ועוד מרחב פנימה. לתוך החדר, לתוך המרחב שמסביבנו. ואז אנחנו עוד פעם פותחים, מתרחבים אל המרחבים האינסופיים של היקום. הכל פתוח, הכל זורם, הכל אפשרי. ומקרבים, אוספים את המרחב, מניחים את תשומת הלב בין כפות הידיים, ועוד ועוד מרחב מגיע פנימה, ואת כל הצ'י הזה, את כל המרחב הזה, אנחנו ממשיכים ואוספים פנימה, לתוך הגוף. אז נשים נשים קודם יד ימין על הטבור, גברים קודם יד שמאל, וכף היד השנייה עליה, כף יד על כף יד, ונחוש את כדור האור הזה, בתוך המרחב הזה שבין כפות הידיים לעמוד השדרה. הצ'י של היקום נאסף לתוכנו, מזין אותנו. ובואו נסובב אותו עכשיו. לשמאל, למעלה, לימין, למטה, 1, 2, 3. ולצד שני, לימין, למטה, לשמאל, למעלה, 3, 2. 1.
מרגיש את המרחב הזה שבין כפות הידיים לעמוד השדרה שלנו שופע. ניקח נשימה עמוקה פנימה ונשים לב איך אנחנו מרגישים עכשיו. אולי הנשימה שלנו עמוקה קצת יותר. איך אנחנו מרגישים עכשיו בתוך הגוף. חייך ברכות. שחרר את הידיים, נביא אותם לתנוחת התפילה ונגיד תודה מעומק ליבנו על האפשרות, על הביחד. ונשלח גם ברכה מעומק ליבנו למדינה שלנו, לאנשים. נשלח ברכה ואהבה. המשך נעים. אז אני מאוד מאוד אשמח לענות בצ'אט, ולמי שיצטרף במאוחר, אז אני אגיד שאני עם בעל רז, ואני ראשת תחום הצ'יקונג במכבי טבעי. יש לנו קבוצות של צ'יקונג, גם בזום וגם במקומות. והצ'יקונג הוא כלי פשוט מופלא. אני חושבת שרובכם מרגישים עכשיו משהו יותר נינוח ונעים בגוף. הצ'יקונג הוא כלי שיכול מאוד מאוד לעזור בחיים בכלל ובתקופות כמו עכשיו במיוחד. אז אם יש לכם שאלות, אני ממש ממש אשמח לענות, אתם מוזמנים לכתוב לי בצ'אט. נהדר, אני שומעת שאליזבת לקחה אותנו לתוך הממד, זה בהחלט נחמד, ולימור גם אומרת שהיא מרגישה שיש לה יותר אוויר בגוף. כן, זה בדיוק מה שהצ'יקונג עושה. דס אומרת שהיה נפלא והיא תשמח לעוד טעימה כזאת, אז אני מקווה שבאמת נאפשר עוד דברים כאלה במהלך התקופה הזאת. וכמו שאמרתי, יש לנו גם קבוצות במכבי, אז אתם יכולים גם לבדוק. יגאל אומר שהוא מרגיש את ההשפעה של זה על הנפש. הרבה אנשים שואלים לגבי הקלטה, אני לא חושבת שתהיה הקלטה, אני לא יודעת. מאיה, את אולי יודעת? כן, תהיה הקלטה, יופי. מאיה אומרת שההקלטה תעלה לעמוד של ההרשמה. אז אתם כולכם יכולים להיכנס ולהמשיך ולתרגל עם ההקלטה הזאת. אני מזמינה אתכם כל יום. בצ'יקונג יש משמעות לחזרתיות. אז כשאתם חוזרים על זה, זה יהיה יותר קל. הכוונה, אם הבנתי נכון, להקלטה של המפגש הזה, של החצי שעה הזאת. כן. עוד מישהו רוצה לשאול משהו? לשתף בחוויה? אתם יכולים לכתוב לי בצ'אט? שירלי שואלת איפה יש פרטים לגבי הקורסים? ענבר, את שואלת שתשמחי לדעת על מה עובד התרגיל הזה, אבל אני לא יודעת לאיזה תרגיל את מתכוונת. אני שמחה לראות שבאמת כולכם חווים את הרגיעה שהצ'יקונג נותן. אז אם תכתבי לי לאיזה תרגיל את מתכוונת, אני אגיד. באופן כללי, מה שעשינו בהתחלה זה תפיחות, שזה משחרר את האור, את הרמה השטחית, זה מקום שלכולנו יש המון המון מתח בו. אחרי זה עשינו את הסיבובי הגן, כמו שאמרתי, השמיניות, שזה מאוד מאוד מחזק. והעיסוי שעשינו בפנים בהתחלה, זה עוד איזושהי דרך לשחרר מתח, להרפות את המחשבות. אחד הדברים שמייצרים אצלנו הכי הרבה מתח זה המחשבות שלנו.
אז אנחנו בצ'יקונג רוצים להתחבר לתחושה בגוף ולשחרר את המחשבות. דנה כותבת שעכשיו יש עוד הזקה, אני מקווה שאתם בממד או במרחב מוגן ושהכל בסדר, אתם ככה שומרים על עצמכם. יש עוד שאלות? אז זה ענה לך ענבר, או שאת רוצה לשאול עוד משהו, כאילו לפרט עוד יותר, אז אני אבין יותר? לא עשיתי תרגול ספציפי, עשיתי איזשהו משהו שהוא באמת יותר רחב, כזה של עבודה על הגוף. בדרך כלל שיעור צ'יקונג זה שעה, לפעמים גם יותר, לפעמים פחות, אבל ככה רצינו באמת לתת לכם איזושהי טעימה שהיא כלילה, וכן. אז אני מבינה שיש עכשיו הזקות במרכז. עוד מישהו רוצה לשאול משהו, לשתף בחוויה? טוב, אני רואה שאין לכם עוד שאלות, אז אני באמת מאחלת לכולם הרבה בריאות, גם פיזית וגם נפשית, ושיהיו לנו ימים טובים יותר, שנשמור על הכוחות שלנו. שיהיה לילה טוב לכולם. ביי ביי.